שלום עליכם. אני רוצה להקדיש דבריי אלה על פרשת האזינו של השבת הבאה, עלינו לטובה, שבת תשובה, וגם כן על יום כיפור. אני פשוט רוצה להקדיש את זה לעילוי נשמה טהורה שהלכה מקרב ישראל בערב ראש השנה לפני כמה ימים, והיא נלקחה איתנו, בת ישראל נלקחה מעם ישראל, אבן טובה ותמימה, בת ישראל צעירה שמעלותיה רבו בצדקתה, בהליכותיה, באופיה האציל, במעשיה מעוררי הערצה בקרב כל אשר הכירו אותה. בת צעירה מאוד. תיארו אותה כמלאך שירד מן השמיים לעולמנו. ובגיל 16-17, בסערה נלקחה מאיתנו ללא עת, ומרחוק ומקרוב השאירה אותנו המומים. גם בחוץ לארץ, היא נפטרה בניו יורק, והגיעה השמועה עד אלינו, וכולנו נשארנו המומים. בת ישראל יקרה זו, שמה הוא אפרת, בת אושרת ואסף, למשפחת חיימוב. היא בת ונכדה לתלמידי חכמים בארץ ובחוץ לה. היא ביתו של ידידי הרב אסף חיימוב שליטה, שהוא הבן של מחותננו, אהובנו, מאור עינינו, דגול מרבבה, מרבניה החשובים של הקהילה הבוכרית בניו יורק, הרב יגאל חיימוב, שיחיה לאורך ימים טובים, אמן. גם מרת אשתו הרבנית אפרת, השם ישמריה ויחייה. אין לנו פה להשיב ולא מצח להרים ראש, לנחם על אבדה גדולה זו. אפרת הבת, זיכרונה לברכה, הוצא בערב ראש השנה מניו יורק, והובאה לקבורה בירושלים בערב שבת, ערב ראש השנה. ובמקרה נזכיר שראש השנה זה נפל ביום שבת, ודבר חשוב הוא לפי כמה חשובים מקובלים שאומרים שכששנה שמתחילה ראש השנה בשבת, זוהי שבת, זהו ראש השנה שמוקף בשלוש קדושות. קדושת שבת כמובן, קדושת ראש השנה וקדושת ראש חודש. ולפי מה שאמרו כמה מקובלים וחסידים גדולים כמו הנועם אלימלך עליו השלום, שכשראש השנה באה באופן שכזה, זהו סימן טוב לשנה הבאה, יהיה רצון שיבוא עלינו שנה הבאה, שנה הטובה עלינו לטובה. יהיה רצון, ודאי שעם ישראל זקוק לנחמה גדולה בימים טירופים אלה, בימי המגפה הנוראה הזאת. ולכן זוהי בכל זאת נחמה גדולה, שביום זה, שכמו שאמרנו, מוקף בקדושה משולשת, ביום שכזה בירושלים, בערב ראש השנה, נתמנה הבת הזאת בעיר הקודש. וזה גם כן אות וסימן הוא לנשמה טהורה, נשמת מלאך כמשמעו, שבאה לעולם הזה לזמן כה קצר, לשמש כפרה על עם ישראל בימים אלה, הימים כפי שהזכרתי שהם מלאי יגון וחרדה. אפרת הבת עליה השלום, עליה נאמר מה שכתוב בגמרא במסכת בבא מציעה בדף קוף זין, על הפסוק בתורה שמובא בספר דברים פרק כף ח', ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך, דרשו רבותינו שתהי יציאתך מן העולם כביאתך לעולם,
מה ביאתך לעולם בלי חטא, אף יציאתך מן העולם בלא חטא. זו לדעתי, זו הדרך הטובה לתאר את תמימותה וזקותה של נשמה תאורה זו. ושבמילים אלה אפשר לסכם את חייה הקצרים של אפרת בת אושרת. כי כשם שביאתה לעולם בלי חטא בוודאי, כפי כל העדויות יציאתה ודאי בלי חטא. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ינחם את המשפחה הנפלאה הזאת, ושנזכה כולנו לראות בימים יותר טובים. אמן. נעבור עכשיו לדברי תורה. בימינו אלה, יש כאלה שטוענים שהאמונה רופפת. מצב קשה בגלל המגפה הזאת שקוראים לה קורונה. בתי כנסת, עכשיו אנחנו עומדים בפני סגר מוחלט בערב יום כיפור. סגר מוחלט בארץ ישראל, נורא והיום. מה יהיה בתי כנסת? איך הקדוש ברוך הוא עולל לנו שכזאת? מה יעשה יהודי בלי בית כנסת בראש השנה, בכיפור? אז יש כאלה שחושבים שאולי האמונה כבר ירדה. אפשר אצל כמה אנשים, אבל האמת היא, רבותיי, אין לך קל מהאמונה באל עליון. אין לי ספק בזה בדבר, כי פשוט מאוד. אין צורך אפילו בראיות, יש ראיות רבות. בעצם הבריאה וכל אשר בה היא ההוכחה הברורה לכך. הכל מהלך כשעון מדויק להפלי. השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. הרי שדבר זה כשלעצמו מורה על הכוח העליון המנהיג את הכל במזוג נפלא של גורמים שבאו לשם משנו לטובת האנושות והבריאה בכלל. ודאי שהעצה היעוצה זה להאמין קודם כל שהמגפה הזאת שנחתה על ארץ ישראל ועל כל העולם כולו, היא באה ודאי לסיבה מיוחדת מאוד, להכין אותנו לקראת הבאות, לקראת ימים שבעזרת השם יהיו הרבה יותר טובים. על כן, יש, לדעתי, יש לכוון אצבע מאשימה כלפי מי שמכחיש את הכוח של הקדוש ברוך הוא, כלפי הסותר את הטוב שבתורתו, כי זה פשוט להכעיס. ידוע שישנם שני סוגים של מומרים. יש מומר לתאבון, דברי חז"ל. מה זה מומר לתאבון? פשוט מתוך רדיפה אחרי היצרים שלו, אינו עומד בתאבות יצרו, שוכח הוא לראות את האמת. יש כאלה. יש גם מה שנקרא מומר להכעיס. מה פירוש? פשוט נוח לו להתנגד ולהתנער מכל אחריות הכרוכה באמונה ואמיתתה, ומוצא הוא שלהכעיס, צורך להכחיש הכל. יש כאלה הרבה. אבל דווקא מתוך חוכמת הבריאה הנפלאה, הוא דווקא יוכיח את דרכי הכפירה שלו, ונמצא כי משתמש הוא בטוב של הקדוש ברוך הוא למצוא בו את הרע חלילה. זוהי רשעות שאפשר שאין לה מחילה. על זה אומר הכתוב בפרשת האזינו, צור ילדך תשי ותשכח אל מחולליך. נסביר. קודם כל רש"י מפרש בשם רבותינו ז"ל, כשבא להיטיב לכם, הקדוש ברוך הוא בא להיטיב לנו, אתם מכעיסים לפניו ומתישים את כוחו מלהיטיב לכם. הוא רוצה רק להיטיב. אבל אינו יכול להטיב כשהוא רואה שהוא עומד בפני מצבים שכאלה של חוסר אמונה. ממשיך רש"י ואומר, פירש ראשונה של לשון תשי מלשון תשכח. ובשפתי חכמים כתב שזה מלשון נשי תיטובה, כמובן בתהילים. דהיינו, שכחת הטובה. חוסר הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא.
כי אין להתעלם מכך שחסדיו יתברך מרובים מאוד, והטובות שלו הם, אין להם קץ. מושל המשלים המפורסם רבי יעקב מדובנה, הוא פירש את הפסוק הזה שהזכרנו כדלהלן. הוא אומר, השם ברא אותנו עם כוח השכחה. השכחה היא באה גם כן לטובה. אם לא היה שכחה, מי יודע אם אדם יכול להתקיים? אדם נוחת עליו אסון גדול. בימים הראשונים קשה, לאט לאט זה הולך. ומתנדף, ההרגשה הולכת ונשכחת. אבל אומר המגיד מדובנה שהשם ברא את הכוח של השכחה. אבל אנחנו משתמשים בכוח הזה כדי לשכוח אותו. משל למה הדבר דומה? לאדם. נו, נקרא לו ראובן. היה חייב כסף. ולא היה לאל ידו לשלם. לכל הנושבים, הנושים שהיו מסביבו. ואז הלך לשאול את שמעון לעצתו. שמעון, מה יעשה? יעץ לו שמעון. אתה יודע מה ראובן? מעכשיו, כל מי שבא אליך לדרוש את התשלום שלו, תעשה עצמך כמשוגע. וככה יתייאשו ממך ויפסיקו להפריע לך יותר. כך נהג. והעצה פעלה כראוי, כפי שאמר. יום אחד עברו הימים. ואז בא שמעון בעצמו, זה שנתן את העצה לראובן, אז הוא בעצמו הזדקק למשהו. אז הוא בא בעצמו לדרוש גם הוא את כספו מראובן. גם הוא היה בין אלה, בין הלווים. אז הוא בא לבקש מראובן, בבקשה, להחזיר לי את הכסף. מה הייתה התגובה של ראובן? התחיל להתנהג כמו משוגע. גם כלפי שמעון בעל העצה. שמעון לא צחק ולא צעק אלא ואמר, גם עם מדי אתה רוצה לנהוג כמשוגע, אבל אני הוא שיעצתי לך ולימדתי אותך, וכעת אתה משתמש בעצתי נגדי. הנמשל מובן. לענייננו, השם יסד הכל בחוכמה. אין דבר בעולם שאין בו חוכמה עצומה. ובבריאתו הנהיג דיוק מפליא. כל בריאתו מתנהלת למשרין, והכל לטובת האדם. אבל במקום להכיר מתוך זה מציאותו וגדלותו של הבורא יתברך, הופך הוא החוטא את הקערה על פיה, ומשתמש במהלך הטבע דווקא להכחיש את מציאותו חלילה. נורא והיום. עוד רעה חולה מוצאים אנו בדור זה. בדור הזה המתקדם כביכול, שדורש כל כך הרבה שינויים. דבר אחד קורה, בפרט בימינו אלה, נעלמה מן האופק ההרמוניה המשפחתית שאנחנו זוכרים שהייתה. למשל, היכן כיבוד ההורים? איפה הכבוד להם, המתחייב מן התורה ואפילו מן הטבע? בימינו נתהפכה הקערה. בלשון חז"ל, במסכת סנהדרין, בת קמה באמה, קלה בחמותה. אלה הדברים שנאמרו כנבואה לפני בואו של משיח. הבת קמה באמה, הקלה בחמותה, דבר שאנחנו רגילים שהם היו עם סבר ועם כבוד כלפי האמא. היום מה קורה? ההורים פוחדים להעיר דבר מה לבניהם. אין כבר תוכחת הורים. אותו ילד שפונק בימינו והולעת ממתקים וחופשיות בילדותו, גדל לו באווירה ליברלית, כביכול, ובהיותו נושא את עצמו בועט בהוריו. ולהם אין מילה, אין כוח החלטה. מכיבוד הורים הפך המצב לכיבוד בנים. תאמר את מי להאשים? אמנם זה אחד מהסימנים של המשיח. גם זה שאמרו חז"ל, חוצפה יסגה, חוצפה מתרבה. כתוב גם כן בפסוק, בנביא,
והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אני פעם פירשתי את העניין הזה כשהייתי משמש בקו-אפ סיטי בניו יורק, אז החזרנו הרבה צעירים בתשובה. ביניהם היו כאלה שבאו מבתים שאוכלי נבלות וטרפות. וברוך השם חזרו בתשובה שלמה, זה לא סתם. האישה רופאה והאיש רופא, ושניהם ממש לכבוד ולתהילה ולשם ולתפארת, בתורה, בחזות שלהם, מכל הבחינות. אבל ההורים היו אוכלי נבלות וטרפות. במשך השנים גם ההורים עצמם נמשכו אחרי הילדים שלהם, והם גם כן הפכו להיות דתיים. יש עוד הרבה דוגמאות לזה. דוגמאות חשובות מאוד. כמה מהם נמצאים כאן בארץ, בבית שמש, בירושלים, בביתר. אז זה הנבואה שאומר הנביא, והשיב, שיבוא אליהו הנביא והשיב לב אבות על בנים. לב האבות יחזור לבנים, כלומר יוכלו, יש להם עמדה. ולב בנים על אבותם. יש כאלה אבות שלא היו דתיים בכלל, אבל הבנים חזרו בתשובה והחזירו גם את האבות. וזה נבואה חשובה. אבל על כל פנים התלונה עדיין קיימת על אלה שיש להאשים אותם בחוסר אמונה. התורה אומרת בפרשת האזינו שלנו, שיחת לו, לא בניו מומם, דור עיקש ופטלטול. כי פשוטו אפשר להסביר, אם כי יש פירושים אחרים, כי אם שיחתו והשחיתו הנערים, זה לא בגלל שזה המום שלהם, זה לא מומם, אלא לא בניו מומם. המום הוא נמצא בהורים שלא השכילו להבין בחינוך הבן מלכתחילה, וחסכו את שבטם ממנו. כלומר, המלך עליו השלום אמר, חוסך שבטו שונא בנו. אין הכוונה שבט שדווקא ייקח מקל או רצועה וירביץ. אבל היה זמן שכשהאבא מרעים את קולו, הבן לא היה מעז לדבר והיה שומע בו. לא, בימינו האבא רועד מהבן. אבל נורא. רק מתנחמים בזה שזה אחד מהסימנים לפני בואו של משיח. אבל על אלה שאכן מתנהגים, יש הרבה להתלונן. כמו שהזכרתי בדרשה קודמת, שבעצם אנחנו צריכים היום לראות מה התוצאה של חינוך חילוני שניתן מאז הקמת המדינה. התוצאה היום אנחנו רואים זוועות. אנחנו רואים התנהגויות איומות של חוצפה, של שחיתות שלא הייתה כדוגמתה. ואני לא רוצה להזכיר שוב את העניין של ההפגנות מצד השמאלנים, שהכל תלוי בחינוך שקיבלו מן ההורים, שכיוון שנתנו להם את כל האפשרויות, את כל הפינוקים, היום גדלו באווירה חילונית, משפחה חילונית, הכל נהיה חילוני, ונגמר. בעולם שכזה, עולם זה נקרא, זה עולם זונה ומעוות. כפי שאמרו חזל, הגמרא אומרת, מה יעשה הבן שלא יחטא? האבא הושיב אותו בפתח של זונות. ברור שהבן ייכנס אצל הפרוצות האלה. ומה יעשה הבן שלא יחטא? זה מה שעשו. נתנו להם חינוך חופשי לגמרי, נתנו להם פינוק בבית לא נורמלי, לא כפי שהיה פעם, והיום התוצאה היא ברורה. את מי להאשים? לא כל כך את הבנים, כמו ההורים שאפשרו דבר כזה, ולא חשבו על התוצאה, כפי שאמרו חזל, איזה הוא חכם, הרואה את הנולד, ודאי שלא היו חכמים. אפילו במדינה חילונית שכזאת, ההיגיון היה דורש שינתן לפחות בהתחלה חינוך תורני לילדים. אחר כך יגדלו, יעשו מה שהם רוצים, ישחליטו מה שהם רוצים. אבל לפחות שיהיה בהם ריח של תורה, ריח של יהדות. לכן הפרשה שלנו, פרשת האזינו, ממשיכה ואומרת, וייר אדוני וינעץ מכעס בניו ובנותיו, ויומר, אסתיר אפני מהם, ארעם אחריתם, כי דור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם. זה התוצאה.
וממשיך הפסוק ואומר, הם כנעוני בלא אל. הם דיינו הבעירו חמתי כלשון של רשי. בלא אל, על ידי שאמרו שאין אל, שאין חס ושלום, אין אלוקים. הכחישו את אלהותו. כי עשוני בהבלהם, אומר הפסוק, בטענות הבל של כל מיני כפירות, שאנחנו ודאי יודעים מהם היום, בלי הפסק. ממשיך הפסוק ואומר, ואני אקניאם בלועם, שדיינו הקדוש ברוך הוא לא ימנה אותם יותר מבני עמו ישראל. נכון שיש נחמה פורטה בפסוק, שהוא קורא להם בנים לא אמון בם, שאף על פי שלא אמון בם, הוא כבר אינו יכול להאמין בבנים האלה, עדיין הוא קורא להם בנים, כפי שהתורה אומרת, בנים אתם לשם אלוקיכם. דיברנו הרבה בעבר בעניין זה, מחלוקת רבי מאיר, חמים ועוד. וגוי נבל אך עיסם, על אף יתבוללם לבין הגוי, עוד יקום עליהם גוי נבל, כמו נצים עם מחשמם, בזמן גרמניה. כל זאת למה? בפני ששכחו את השם שחולל את הכל. על כן מקוננת השירה בתחילתה, הל השם תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם, הלא הוא אביך קניך, הוא עזך ויכון עיניך. אמנם אפשר היה לדעת ולהיוודע אם היה עדיין קשר עם ההורים, כמו שהפסוק אומר בפרשת האזינו, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך. אבל בימינו, במשפחה אין כבר לא אבות ולא זקני, ולא הסבא. לאף אחד אין השפעה על הילדים. בדור תהפוכות זה, לא הבן ישאל את אביו, ובוודאי לא זקנו, רחמנה ליצלן. כן, אנחנו רואים שבשירת האזינו, שלפי הרמב"ן ולפי מקובלים גדולים, יש בה כל הסודות של בני אדם מיום שנולדו עד סופם, מתחילת העולם עד הסוף. אז הדברים כדורבנות ממש. אנחנו עכשיו עומדים בפני יום כיפור. מה יש לומר? אנחנו הרי ממשיכים, זה כבר כמה שבועות שאנחנו מדברים בעניין התשובה. ברור שלקראת יום כיפור צריך להיות מוכן לתשובה, ולהשתדל בתשובה הכי טובה שאפשר, ודיברנו על זה הרבה. אני רק אוסיף כאן דבר נפלא שעורר בי התרגשות גדולה תמיד, בכל ראש השנה, כשאנחנו אחרי התפילת שחרית אצל הספרדים, אחרי תפילת, כשגומרים תפילת התפילה בלחש, אומרים את הפיוט הנשגב ההוא, אדוני, שמעתי שמעך יראתי השם. אחד מהקטעים שם הפואטיים של שם, כל כך מתאימים למה שצריך לכל יהודי לדעת בימינו ובכל זמן. הפיוט אומר, הפייטן אומר, ואנחנו שהחזן שר את זה בכל מרגש, לפי המנגינה המרגשת, אדוני, לפני חילו קרא בחיל, מן בעי שמחיה והוא בן חיל, יקום בטרם יתעוותו אנשי החיל, וישוב אל השם. אסביר את זה. בעניות דעתי כמובן, השם, לפני חילו, קרא בחיל. כלומר, לפני הקדוש ברוך הוא וצבאיו, המלאכים וכל העולמות שלו, אנחנו קוראים בחיל, זאת אומרת ברגש ובכוח, ואומרים, מן בעי שמחיה, מי רוצה שמחיים, והוא בן חיל. הרי שחייל מתפרש גם לדרך השנייה. בן חייל הכוונה, חייל טוב, גבר. אתה גבר ואתה רוצה חיים. Well, תתבונן. יקום בטרם יתעוותו אנשי החייל. במובן השלישי של חייל, אלה האיברים של האדם, שהם הכוח של המעשה. אז אומר הפייטן, ת,
תזוז, תחזור בתשובה, לפני שיתעוותו אנשי חיל. זאת אומרת, לפני שהאיברים יזקינו ולא תוכל לעשות הרבה, לא תוכל לעשות שינויים. וישוב אל השם. אם אדם צריך לשוב בתשובה, צריך לשוב כל זמן שהוא צעיר. לא רק צעיר בגופו, גם צעיר ברוחו. אמנם התשובה מתקבלת, אפילו יום אחד לפני מותו, כמו שאמרו חז"ל. אבל עדיין אין להשוות לתשובה שאדם עושה, כשעדיין תאוותיו איתו ויצריו כולם חיים. ראינו כאן, דרך אגב, שהפייטן משתמש במילה חיל בכמה אופנים שונים, דברים נפלאים. מה אנחנו מחכים? הנה המגפה הזאת באה עלינו לצערנו הרב. וזה לא פסח על עמך ישראל, גם על עמך ישראל הטובים והחרדים לדבר השם. כל זה אומר דורשני, אבל מי שרוצה להבין יכול להבין שהקדוש ברוך הוא מעוניין בשינויים. אני בטוח אישית שהמגפה הזאת היא תעורר אחריה ימים טובים לישראל. אולי, הרי סוף סוף ניבאו לנו, איך הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, עולה אמר יתה ולאחמינה. מה פירוש? עולה, האמורה הקדוש, מה הוא אמר? בדור הראשון של האמוראים, לא סתם חכמי הגמרא. והוא אומר, אני יודע שיבוא המשיח, יתה, שיבוא. אבל לאחמינה, אני לא רוצה לראות אותו. זה גילה לנו כביכול שהוא יודע שימי המשיח יהיו קשים. אין ספק בזה. אבל עם זאת ענה לו הרב השני ואמר לו, וחכם השני אומר לו, יתה ועסקה דעתיב בצולה דחופיתה דחמרה. הלוואי ויבוא המשיח, אפילו אם נצטרך לשבת על הגללים של חמורו. זאת אומרת, אפילו למרות הצרות. אחת מהצרות הגדולות שלפני המשיח, כפי שניבאי חתם סופר עליו השלום לפני 200 שנה, בפירושו על התורה, ועוד ועוד, כהנה וכהנה, שיהיו דברים קשים. קודם כל, עברנו דרך השואה הנוראה. מי יודע אם זה לא היה גוג ומגוג הראשון? מי יודע מה זה גוג ומגוג? אנחנו עדיין לא בטוחים בשום דבר. מה זה משיח בן יוסף? אנחנו עדיין לא בטוחים בדייקנות. אבל רואים את הצרות, ואחת הצרות היא הקורונה. אולי הקדוש ברוך הוא מסתפק בזה, כי אחריה יבוא בעזרת השם במהרה בימינו, משיח צדקנו, אבל לא באופן קשה, ולא באופן אכזר, אלא, ולא בכעס, אלא בנעימות אולי, אחרי שנעבור את המגפה הנוראה הזאת. יהיה רצון, כפי שהנביא אומר, בהפטרת תשובה, בשל שבת תשובה, אנחנו נאמר את ההפטרה הזאת, קחו עמכם דברים, ושובו אל השם. צריך לקחת את הדברים האלה ללב. כל יהודי צריך להתעורר ולהגיד, למה אני יהודי? אין שום ספק שיש צורך בתשובה. אז לכן אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, כביכול אין לנו כוח לעשות תשובה, במובן שאתה אוהב ושאתה רוצה. אנחנו אומרים לו, השיבנו השם אליך, ונשובה. ואז, בעזרת השם נוכל לצפות, כפי שמאמר הפסוק בתורה, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. אני תמיד רגיל להסביר, תטהרו זה לא רק טהרת הגוף, שזה ודאי כולל גם זה, אלא תהיה לנו טהרת המחשבה. כשיש טהרת המחשבה, אז אדם יודע מה לחשוב, ואז הוא יבין מה חסר לו, ואז הוא יבין מה הפסיד בזה שלו חי חיי תורה וחיי שמירת המצוות. אבל אפשר תמיד עדיין להתעורר, יש זמן עדיין לפתוח עיניים ולחשוב, ואז יזכה אותנו השם בכפרה מלאה, ואז יטהר אותנו מכל החטאות, ולפני השם תטהרו. זאת אומרת, לפניו יתברך, המחשבה שלנו תהיה טהורה, ונוכל לזכות לדברים הבאים במהרה בימינו, לטובה ולברכה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם ואת כולנו בשנים טובות, נעימות וטובות, וכתיבה וחתימה טובה, וגמר חתימה טובה, אמן כן יהיה רצון.